לכן מישהו חכם, הוא מוריד מעצמו משקל, כדי שיהיה לו קל לשחות בעולם הזה. זה מה שחזל אומרים, הרבה נכסים, הרבה דאגה, אתה לא צריך הרבה נכסים. אתה צריך שיהיה לך בית ושקט ויישוב הדעת. אל תחפש לאגור כסף וזהב לצאצאינו וצאצאי צאצאינו, כי אתה תהיה מוטרד. זה לא שילם את הרנט, זה לא שילם את הארנונה, זה לא שילם לך את הזה, זה שבר לך את הבית, זה אתה רק תיקנת לו זה. זה בדיוק הפוך ממה שתורה רוצה. התורה רוצה שאתה תהיה מפוקס ומרוכז, ושיהיה לך גול להידבק בהקדוש ברוך הוא ולאסוף תורה ומצוות, זה הגול. כל מה שאתה מתעסק בו בעולם הזה, הרי הוא אבל וריק, רק בא להסיט אותך מהמטרה הנחשפת, דבקות בהקדוש ברוך הוא, ולהגיע לטרקלין אחרי שהיית בו בפרוזדור. תזכרו את זה, כי זה יסוד גדול מאוד בעבודת השם. הרבה אנשים טועים. כשיש לך הגדרות ברורות, אני אוהב את זה, אני אוהב הגדרות ברורות, גם בהלכה שההלכה ברורה, גם בהשקפה שההשקפה ברורה ובריאה, לא הבאתי לכם דברים משלי, זה לא הגיגים או מחשבות לב, ערעורי לב שלי, אלא ככה הבאתי את הכל מהספרים, כשיצא הספר תוכלו לראות את זה, אנחנו רוכבים עכשיו על המרכבה האחרונה שנקראת מרכבה חדשה, והיא מדברת על כל ענייני העולם הבא, ענייני מות המשיח, וזו ההשקפה האמיתית, שכל העולם הזה הוא רק פרוסדור, ואוי ואבוי למי שיהיה עסוק בשטויות בפרוסדור הזה. נכון, צריך לפעמים לנפוש, צריך לפעמים לצאת, לשאוף אוויר, מה שחזל אומרים במסכת מנחות צדיק ט', ביטולה זה קיומה. לפעמים אתה צריך לבטל קצת את התורה, כדי לקיים אותה אחר כך יותר טוב, בכמות, באיכות, כדי להיות אדם יותר טוב. אמר לי מישהו פעם שהוא יצא לשידוך. אז כשהוא יצא לשידוך, הוא יצא עם בחורה שקראו לה לאורה. כנראה ספרדיה. אז הוא שאל אותה, אז תוך כדי השידוך, אני יודע אם היו איזה שעתיים ביחד, ואחרי שעתיים היא מסתכלת בשעון, ואומרת לו, טוב, אנחנו, נראה לי זה מספיק להיום. זה עזות של בחורה ככה, להגיד מספיק להיום, מה קרה? אז הוא שאל אותה, מה? וזיזדוז? מה קרה? למה זה מספיק להיום? אז היא אמרה שהיא מכירה את עצמה, ומשעה כזאת היא כבר מתחילה להיות עייפה. ואם היא מתחילה להיות עייפה, היא כבר אומרת שטויות, היא כבר לא מתנהגת בעצמה, היא תגיד דברים שהיא תתחרט עליהם. אז היא אמרה לו, ג'וקלו אדולמיר, אני רוצה ללכת לחלום, אני רוצה ללכת לישון, כדי שמחר בבוקר אני אקום למחול לאורה, לאורה הכי טובה שאני יכולה להיות. זה ככה אדם צריך להיות. כשאדם הוא מוטען, ויש לו את האוכל שלו, את השתייה שלו, את השינה שלו, את היישוב הדעת שלו, הוא הופך להיות האדם הכי טוב שהוא יכול להיות. אנחנו בגלות הזאת, אנחנו הרבה זמן לא ישנו טוב, הרבה זמן לא אכלנו טוב, הרבה זמן לא היינו דבקים בהקדוש ברוך הוא, לכן אנחנו עייפים ומרוטים, וזה מה שאומר הפסוק, אל תראו לי שאני שחרחורת. אני באמת לא שחרחורת, אלא מה קרה? זפתני השמש. ככה אני, וככה אדם צריך להראות לעצמו ולהיות מאוד מבוקס במטרה, שכמה שיותר תוריד מעצמך העולם הזה, תהיה מרוכז בעולם הבא, תהיה מרוכז במטרות, ואל תבזבז את הזמן שלך בטיולים מיותרים, אל תבזבז את הזמן שלך באגירת כסף מיותר, social too much ללכת עם חברים, עם אנשים, זה רק מפזר אותך, שהמטרה תהיה מבוית על המטרה, תהיה מפוקס על המטרה, שהיא דבקות בהקדוש ברוך הוא, תיקון המידות, עקירת מידות רעות, השרשת מידות טובות, צמיחה בתורה והתבודדות ועבודת השם, זה מה שמביא אותך למטרה העיקרית שזה העולם הבא. וכל התורה כולה, אין הכללות ואין הברכות, הכל זה רק אם תקבל סייעתא דשמיא לאגור עוד מצוות, או שתהיה עסוק בלהתעסק בשטויות של העולם הזה. ועכשיו אתם תבינו שאדם שיש לו הרבה כסף, קודם כל הגאון מווילנה כותב בשנות אליהו בירושלמי מסכת פרק א', הוא כותב שם שמי שאוכל יותר ממה שצריך זה ביטול תורה. ומי שאוסף כסף יותר ממה שהוא צריך זה ביטול תורה. ככה הוא כותב הגאון מווילנה. אני לא בטוח שכל אחד יכול לחיות עם גאון כזה, עם אגרה כזה, חוץ מאגרה בעצמו. הוא זה שהיה יכול לחיות עם זה. אבל שתבין לאן הוא הגיע, שאתה מביא על עצמך כללה ולא ברכה אם אתה אוסף יותר כסף ממה שאתה צריך, כי אתה תהיה תרוד ולא בעבודת השם מרוכז. אבל מה יהיה עוד 10 שנה, ומי ידאג לפנסיה שלי, ומי ידאג? מי ידאג? קודם כל תקום מחר. ומי שדאג לך עד היום, ידאג לך גם מחר. אז מה אתה דואג? יש כאלה אנשים, אני רואה אותו,
הוא לא מפסיק לעבוד, לא מפסיק לעבוד. אמרתי לו, חלס, תבוא לבית מדרש קצת, תלמד. הוא אומר לי, לא יכול, זה כבר בדם שלו, זה כללה, זה לא ברכה. כי אם היה ברכה, עשית בית, יופי. קנית עוד בית שיהיה לך הכנסה ולא תצטרך לדאוג, יופי. למה אתה כבר קונה את הפנטאוס השביעי? למה אתה רץ אחרי עוד מניות ועוד ועוד, ולא נודע כי באו אל קרבן, המחלה כבר נהיה לו, וזה כללה. במקום שהשם יביא עליו כללה, בר מינן, מחלות, יסורים, עניינים, כדי שיעסיקו אותו, כדי שהוא לא יהיה מרוכז בחיי עולם הבא, הוא מביא על עצמו את הכללה. יותר מדי כסף, הם הרבה כסף לצאצאינו וצאצאי צאצאינו, וחושב שזה ברכה וזה בדיוק הפוך, זה כללה. כל מה שאדם לא מרוכז בעבודת השם ומרוכז בשטויות, זה כללה. וגם אם הוא מביא את זה על עצמו, לא שכפו את זה עליו מהשמיים, הביא את זה על עצמו, זה כללה. אז תהיו מרוכזים כל הזמן בעבודת השם, כל הזמן הריכוז העיקר זה עבודת השם. כל מה שאתה תפזר את דעתך, אם זה באופן כפוי וחפוי מהשמיים, או באופן רצוני שאתה תלך ותפזר את דעתך, זה כללה וזה לא ברכה. זה העיקר.